Har Tamid Haiti. Nolatti bevarsha ב-1923, הוא השיב אותי על ברכיים ואני חיבקתי אותו משום שכדי לשבת יותר טוב, לייצב את הישיבה, קורצ'אק דיבר עם אמא ואני התחלתי לראות איך הוא נראה מקרוב. ומאוד מצא חן בעיניי הזקן שלו הקטן. הוא היה כזה בלונדי ויפה. רציתי לראות איך הוא גודל, אם הוא אמיתי. ואז אמא אמרה לי, יצחקלה, אתה נשאר כאן ואני הולכת הביתה. סטפן וקורצ'אק במשך 30 שנה לא קיבלו שום משכורת. הם עבדו בהתנדבות. פעם אחת ככה ניגשת אליי גברת סטפה ואומרת לי, יצחק עלי, אני יודעת שאתה אוהב לצייר ואני סך הכל בן 10. אני אתן לך נייר, יפרונות, מכחולים, צבע, ותוכל לצייר מתי שאתה רוצה. אני הייתי בארכיה השביעית, שקצינים של גסטאפו שואלים אותו, איך אתה רופא ופולני, אתה דואג כל כך לילדים יהודים? אז הוא אמר, סליחה, אני יהודי. אז למה אין לך את הטלאי? אז הוא ענה, משום שאני לא מכיר בו. הגרמנים עצרו אותו ולקחו אותו לבית הסוהר. ובאתי לשאול, מה גורלו? והתשובה היא שלקחו אותם לרכבות ואחר ומשם הם נסעו לטרבלינקה. וטרבלינקה זה מחנה ההשמדה. הדרך האחרונה לא עוזבת אותי, והיא לא עוזבת אותי, והיא חוזרת בכל האומנות שלי.